רוצים לשמוע את לואי חתול? כן. יופי. לואי חתול. כתב דניאל גרשקוביץ. אייר שאול דדון. היו היה, לפני הרבה שנים, בית קטן עם שלושה חתולים. בוא תשחק איתי. אני כבר באה, אח קטן. לו, בוא תשחק איתי. אני כבר באה, אחות קטנה. בוא איתי לטיול בעולם. מה באמת? לצאת לטיול? אבל זה לא מפחיד. לא, יהיה לנו כיף. נכיר חברים חדשים. טוב, אני אלך איתך. אני רוצה לטייל, לפגוש חברים חדשים. מה רע לך איתנו עם אחיך ואחותך הקטנים? למה לך לחפש צרות? אני לא רוצה להיכנס, זה נורא מפחיד. בוא ניכנס ליער פנימה, נצא לטיול. לו ברח בכל כוחו, ואליו הפרפר נצמד במעופו. הם נסו לאורך שבילים ארוכים, עד שהגיעו למקום מבטחים.
כשלא חושבים, עושים טעויות. ותמיד חישבו מה אתם רוצים, ולא מה יגידו החברים. וכך תגדלו, וברבות הימים, תזכו לחיים ארוכים ושמחים. סוף.